ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הכוכב ועל הגבורות ועל התשועות ועל הנפלאות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה בכל שמלאת ימי חנוכה. נרות הללו קודשים ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד כדי להודות לך על ניסיך נפלאותיך וישועותיך. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. אור ממך אדוני כדליתני ולא שימעת לבעלי אדוני אלוהי שיבעתי יריך ותרפאני. אדוני עלית משעון נפשי חייתני מירדי בו. זמרו לאדוני חסידה והודו לזכר קודשו כי רגע בעכו חיים ברצונו בערב ירים בכי ולבוקר אינה. ואני אמרתי בשלבי בלמות לעולם אדוני מצורך עמדת להרי עוז הסתרתף עליך הייתי נבהל אליך אדוני יקרב אל אדוני יתחנן. ובסע בדמי בלתי ישחת, ועודך עפר יגיד אביתך, שמע אדוני וחונני, אדוני עוזר לי, הפכת מספדי למחול לי, פיתחת עסקים ותעזרי לשמחה, למען יזמך חבות ולא ידום, אדוני אלוהי לעולם עודיכם.